זה יהיה מספר אחד שאני מכין את המשחק שלי ברובלוקס סטודיו. מה שבינתיים עשיתי, הרעיון של משחק זה עיר של סטילברן. בעצם הוא הולך להיות כל מיני אובים, פרקורים, אולי גם בהמשך. בינתיים זה רגילים, אני הולך לשנות את זה גם בצורה כזה של סטיל. למעלה הולך להיות מוזיאון של סטיל בהמשך אני עושה. ובינתיים עשיתי כל מיני דברים שיש בעיר, אפילו יער שאחרי זה יתמלא. וכן, אפשר גם עוד מעט זה כבר יהיה מוכן, אפשר יהיה לשחק. הנה אני עכשיו עושה, נגיד, תראו, ככה אם אתה רוצה לשחק. הנה זה לוקח קצת זמן והנה. כאן בקרוב הולך להיות מוזיאון, בינתיים אין כאן כלום, זה רגיל. ואם בא לך אתה פשוט יכול ליפול למטה ולהגיע לעיר שיש הכל. כן, זה היה מספר אחד. ביי לכולם!